קר פה קצת, נכון? אז בוא נדליק אש. נועה, נתחיל איתך. לי יש תיאוריה כזאת שאומרת שכדי להיות השורד האחרון לא מספיק להיות יפה, חייכן, שרירי. לא מספיק להיות חלומן הטוב של כל נערות ישראל. כדי להיות השורד האחרון צריך שיתקיים בך מרכיב מאוד הכרחי, והוא יכולת אסטרטגית. אתה כשלת אסטרטגית. נעמה היקרה, לזכותך ייאמר שבעיניי את השחקנית האסטרטגית ביותר מבין השלושה שיושבים כאן מולי. את השחקן היחידי במשחק הזה שכל שם שרשמת לפתק במועצת השבט הוביל להדחה של אותו בן אדם. ואת כל כך אסטרטגית שאפילו רשמת את השם של החברה הכי טובה שלך במשחק. אבל את הרשית לעצמך להגיע לגמר עם מתמודד שמאיים עלייך אסטרטגית. הרבה פעמים ייצרת שאת מתכוונת להדיח אותו. אני רוצה להבין למה לא הדחת את דן. עכשיו אני מזהיר אותך. אני מריח שקרים. אם את משקרת לי, את מאבדת את הקול שלי. פשוט מאוד. אוקיי. היו הרבה פעמים שכן רציתי להדיח את דן. כי לא יכולתי לסבול אותו, את ההתנהגות שלו כלפיי. אבל אני ידעתי, מבחינתי, אסטרטגית, הכי נכון לי להגיע לגמר עם דן. בגלל הצורת משחק שלו, ובגלל שראיתי שהוא כן פוגע באנשים. את לא אמיתית איתי. את לא אמיתית. אני הכי אמיתית איתך. אחרי שאני הודחתי, כן. את נשארתי עם שחר ושקלת להשאיר אותה ולהדיח את דן. ואת לא הדחת את דן. למה לא הדחת אותו? רציתי להגיע לכאן עם מישהו, עם אנשים ששיחקו את המשחק בצורה הרבה יותר פוגעת ממני. אז כן היו לי רגעים שרציתי להדיח את דן, כי הוא עצבן אותי וכי הוא פגע בי. אבל אז הזכרתי לעצמי שזה הדבר הנכון להגיע איתו, כי כמו שהוא פגע בי ובא לי להעיף אותו, הוא פגע גם בכם. שאלתך לדן, בבקשה. דן מנו הנכבד, הרבה זמן חיכיתי לרגע הזה להגיד את אשר על ליבי אליך. פייטר לא נורמלי היית במשימות, היית הסיוט של כל אחד מאיתנו. אבל אסטרטגית יקירי, אני חושב שהיית שחקן גרוע. היית כל כך בולט בתחמנות שלך, בשקרים שלך, בניסיונות לסכסך, שהיית פשוט נפוח מסגידה עצמית. אתה כשלת גם בהתנהגות שלך כאדם. ושיא השיאים מבחינתי, שיא השיאים היה הרצח של התרנגולת. כי כשנועה מגיע למשחק, בחזרה מי המתים, אתה נכנסת לפאניקה ואתה איבדת עשתונות. אז איזה קורבן היה בסביבה? אתה מספיק גבר להתמודד מול נועה? לא. אתה מצאת לך תרנגולת, מסכנה, שלא עשתה כלום, שכולם כיבדו אותה, שהפכה לחיית מחמד. וזה רק מוכיח איזה אסטרטג גרוע אתה. כי לא רק שאיבדת את הקול שלי, קנית לך גם אויב בחבר המושבעים. ולא סתם אויב, את עידן קפון. אז שאלה לי אליך, מר מנו, אם אתה כזה אסטרטג דגול, כמו שאתה תמיד מציג את עצמך, אז איך זה שנעמה יושבת לידך ולא ויקה? ויקה הייתה קורבן, וכאב לי מאוד על זה. ואתם כולכם יודעים כמה זה כאב לי. לא יכלו לפגוע בי, אז הדיחו אותה. בעצם, אחרי זה, לא יכלו להדיח אותי. רצית שידיחו את ויקה? אני ממש לא רציתי שידיחו את ויקה. מי רצית שידיחו? אני רציתי שידיחו את נעמה. יפה, והיא יושבת כאן לידך היום. בסדר, אבל היפה במשחק הזה, זה הדבר המקסים במשחק הזה, זה שאתה צריך להיות סטגלן. צריך להתאים את עצמך למצבים משתנים כל הזמן. אני דאגתי באופן שיטתי כל הזמן שאני לא יעלה השם שלי במועצות שבט. וזה מה שקרה. במעשה הפעם הראשונה שאני ככה מרגיש מאוים, זה עכשיו. ויש על מה להיות מאוים. נכון. עכשיו, לגבי קוריצה, אני מודה שאיבדתי את השיקול דעת שלי באותה נקודה. אז אני, א', מתנצל שפגעתי בך, באופן אישי. ב', אני חושב שזה היה מיותר. יכול להיות שקצת עלה לי השתן לראש, באותו יום. וזהו, אין לי מה להוסיף.